חשבתי עוד להודות על זה שהזמינו אומנים לדבר. כי בדרך כלל אומנות מדברים תיאורטיקנים. אני חושב שהקול של האומנים, גם אני רואה שדיברו פה, זה קול, לכל אומן יש קול אחר. כל אחד רואה את המציאות אחרת. זה קול סובייקטיבי, זה קול אישי. ולכן הוא מאוד מאוד חשוב שישמעו אותו. לא רק ש... זאת אומרת, אנחנו... מהרבה בחינות אנחנו אנשים שמבטאים את האישי בצורה הכי מוחלטת. זה לא אומר שאנחנו לא חושבים על הכללי, ודאי יוסי פה למד על קאנט והסתכל על אישה, אבל בכל אופן יש לנו... גם אנחנו חושבים על הכללי וגם על הפילוסופיה וגם על מהות החיים, אבל בסופו דבר הכלי שלנו זה כלי ביטוי, והביטוי מבטא את הנפש הפרטית האישית שלנו כבני אדם, לא איזה משהו תיאורטי. זה חשוב מאוד לדעתי לשמוע את הקול הזה. אני ראיתי פעם סרט, עשו סרט של הרצוג על איזה מערה שגילו בדרום צרפת של ציורים של האדם הקדמון לפני כמה שנים, וסגרו אותה לקהל. לכן הוא בא, הביאו אומן, צלם גדול, תסריטאי, קולנוען, והביאו איזה 50 מומחים, וזהו, אחרי סוגרים את המערה. היחידים שלא הביאו מכל המומחים זה ציירים. הם מצלמים ציור של... זה מהות, הציור של האדם הקדמון, רק את מי לא מזמינים? לא את הציירים. הם כאילו לא מבינים בזה, או אין להם מה להגיד על הדבר הזה. בסדר, אז רק אני מאוד מודה שהזמינו ציירים, ואותי אני מאוד שמח. רודי אמרה שאני אדבר על הציור שלי, וזה מה שאני אעשה. אז אני רוצה להתחיל בדרך שלי, כאילו אני לא... אני כבר מצייר 40 שנה, זה המון, ויש לי באמת המון המון ציורים, אז אני לא אלאה אתכם בכל הציורים. אני רק אדבר על הדרך שלי, שאולי זה ה-10 שנים או 12 שנים הראשונות, איך הגעתי לצייר מול הטבע. זה כאילו, אז... נתחיל בגלרי, זה האתר שלי. אז הלכתי ללמוד לצייר בניו יורק, מיד. כאילו לא רציתי לצייר בצלאל, ולא ללמוד בסורבון, לא יודע למה, הייתה לי הרגשה שניו יורק, כאילו אם אני אלמד 4 שנים בצלאל ואחרי זה אסע לניו יורק, אז למה לבזבז 4 שנים? אני אסע לניו יורק. לא ידעתי כלום על העולם, זה לא כמו שהיום ילדים בתלמה אלין יודעים פי 100 מה שאני ידעתי שהייתי בן 22, הרבה יותר, לא ידעתי כלום על העולם, שום דבר. מה שהגעתי לניו יורק, הייתי חף מכל ידיעה. מה זה לא נכנס? זה לא יוצא גדול, טוב, לא חשוב, למה זה לא יוצא גדול? הנה, אוקיי. זכיתי ללמוד בבית ספר שנקרא ניו יורק סטודיו סקול. עכשיו יש המון ישראלים שלומדים עכשיו. לא, הייתי, אני ועוד צרפתייה, היינו האומנים היחידים מחוץ לאמריקאים שלמדנו שם, ונפלה בידיי זכות גדולה ללמוד אצל אומן חשוב מאוד שקוראים לו פיליפ גסטון. ובאמת זה מין כאילו מתנה שאתה מקבל מהעולם שלמדתי אצלו. והבית ספר שלנו היו לו 3 כאילו עמודים כאלה שמחזיקים את הבית. זה היה הופמן, היה ג'קומטי והיה סזן. זאת אומרת שמהרבה בחינות זה הופמן הוא זה שיצר את הניו סקול וזה האבסטרקט האמריקאי, ג'קומטי בנושא הפיסול, וסזן כאב גדול כזה של האומנות, שמחבר את האומנות הקלאסית עם האומנות המודרנית, וזהו, זה הבסיס התיאורטי או הלא תיאורטי שבאתי אליו לעולם. אחרי 3 שנים, פחות או יותר פלוס, אני מראה ציורים שציירתי בניו יורק בשנה האחרונה, חזרתי לישראל, ואברהם אופק, שפה מוצאים ספר על שמו, הוא קיבל אותי מאוד יפה, לולא הוא, אני ממש לא יודע, לא ידעתי כלום מה קורה פה, הייתי בשוק. חזרתי ב-95 ועשה לי תערוכה גדולה של הציורים האלה, שאנחנו רואים אותם, בבית האומנים,
והתקבלה בתגובות מעורבות מהתלהבות עד דחייה, ובאותו זמן היה המהפכה הגדולה של בצלאל, וזרקו את אברהם אופק ואת כל הציור, אני לא יודע איך לקרוא לו, המסורתי או הסימבולי, וכאילו. הגעתי לישראל שהקונספט הוא מאוד חזק, אולי טוטלי, לא רק חזק. חבר שלי שאול שץ אמר לי, מיכאל, אנחנו כמו סנדלרים, אומנות שכבר אף אחד לא צריך, או מקצוע שאף אחד כבר לא צריך. ופה היו לי 3 שנים ממש ממש קשות, באמת קשות, אני לא יודע, רק אומנים יכולים להבין את זה. אני פשוט לא ידעתי מה לעשות. כל דבר שעשיתי זה היה נראה לי לא טוב. כל דבר. זרקתי 3 שנים, עבדתי וזרקתי את כל העבודות שלי, וזה ממש מתסכל. חשבתי שאני בא מניו יורק, אני יודע מה, זה כלום לא ידעתי. הגעתי לנקודה שאני לא יודע כלום. ובאיזה תרגיל בצבא, פתאום ראיתי את הטצות האלה שהם צריכים, אני יודע, לתאר לנו את המקום שנעשה את התרגיל בו, ופתאום עלה לי הדבר, שזה הדבר, זה יחבר אותי עם כל התפיסות המופשטות שלמדתי עליהן, יחבר אותי למציאות. וזהו, זו הסדרה הראשונה שעשיתי בישראל, זה הטצות האלה. זה לא בדיוק טצות, אבל זה מבט מעל על הנוף. והלכתי למדבר, רוב הציורים שלי היו במדבר, ועם התמונות האלה שהן היו תמונות מאוד גדולות, הלכתי לחפש גלריה, ורודי קיבלה אותי בזרועות פתוחות. וזה תמונות ממש גדולות. אני יודע מה, 2 מטר, 1.5 מטר, כאילו צייר שלא יודע כלום החיים, וכבר הולך לגודל כזה. התערוכה הזאת הייתה מאוד מוצלחת. הצליחה מאוד, גם מבחינה מסחרית וגם מבחינת תגובות, הייתי די מופתע. ואחרי התערוכה הזאת הלכתי לעולם אחר. זה העולם הזה שנגלה לי בצורה מפתיעה, משילוב של 2 דברים. אחד, הפגישה עם צייר כמו הוקני, לא נפגשתי לו בצורה אישית, רק ראיתי סרט עליו. לא הייתי מודע בכלל לצייר הזה. ומאוד מאוד נקשרתי אליו, באופן אישי, לא לאיש, אלא לאומנות שלו. אני לא יודע אפילו להסביר למה נקשרתי אליו כל כך, אבל הרגשתי שגיליתי פה משהו שהוא מאוד מאוד קרוב אליי. וכשהלכתי לצייר במדבר את הטצות, אז זה, הדבר הזה, זה בית ספר לילדים בדואים ביאטה, על יד יאטה. וזה עם המפגש עם הוקני, פתאום אמר לי, וואו, אני צריך ממש לעשות שינוי אחר, לתפוס איזו זווית אחרת בעולם. ולא נעים להגיד, זה ממש קשה להגיד זה, כשהיינו במילואים בעזה, אז התחילה הסדרה הזאת שתפסה, פשוט תפסה לי את הראש בצורה מאוד חזקה, ואמרתי, וואו, אני צריך לעשות עם זה משהו. גם המפגש עם הוקני, גם הצורה שהם צובעים את הבתים, גם הדבר של מטיס, תמיד צייר שאני מאוד מאוד קשור אליו, אמרתי, צריך לעשות משהו עם הטעם הערבי הזה, שכולם מגנים אותו בעיניי, הוא נפלא, ואיכשהו להתייחס לזה. זה היה ממש שינוי מאוד חשוב, משמעותי בחיי. חבר שלי שהיה איש שב"כ, הכיר אותי לכל האנשים שרציתי לצייר על יד הבתים שלהם, וקיבלו אותי יפה מאוד, וציירתי בעזה. היום קשה לתאר, זה נורא והיום, מה שאנחנו עושים שם, פשוט זוועה שקשה לתאר אותה, אבל לא חשוב, נעבור על זה. בכל אופן, זה הבתים בעזה, זה לא במקסיקו, זה לא בשום מקום אחר, זה מין בני ביתך כזה, שנתנו לפליטים לבנות להם בני ביתך בעזה. ככה זה נראה. זה לא נראה לכם שזה ככה, אבל ככה זה נראה. ככה זה היה נראה, עכשיו הרסנו את הכל, בטוח, אבל ככה זה היה נראה. זה קצת מוגזם, בסדר, זה לא ריאליזם, מה שנקרא, אבל זה ציור שמבטא משהו מאוד אמיתי לדעתי. מאוד התקיפו אותי על הציור הזה, אמרו דיסלנד בעזה, אני לא רואה את הפליטים, אני לא רואה את המצוקה, נכון, אבל אחרי זה פגשתי מישהו שהוא מתמצא מאוד בתרבות העזתית, הוא אומר, תפסת בדיוק את הדבר העזתי, שמאוד צבעוניים גם בשירה שלהם, גם בספרות, הם מאוד מאוד חיוניים, הם מאוד חיים,
ועל זה אני רוצה לספר משהו קטן, שממש הרגשתי בצורה בלתי רגילה על הקשר בין האומנות והחיים. לפני שנתיים הייתי בשיח גלריה, וניגשה אליי אישה אחת ואומרת לי, אני חייבת לדבר איתך, כבר כמה זמן אני מוכרחה לדבר איתך. הלכנו לתערוכה שהייתה במוזיאון עין חרוד, הייתה תערוכה של אוסף של עמי בראון, והתמונה, לא זאת, אבל לא משנה, אחד על יד, אני אמצא אותה, התמונה הזאת, איפה היא? דווקא שאתה רוצה, אתה לא מוצא. טוב, לא חשוב, כזאת, דומה לזאת, הייתה בתערוכה, אני הולכת, פתאום הבת שלי קוראת לי ואומרת לי, תגידי, את ראית את התמונה הזאת? אני אומר, כן, ראיתי, מה העניין? היא אומרת, התמונה הזאת זה בית בעזה. אני רואה את זה דרך הצלב. היא טייסת הליקופטרים שמחסלת את כל ה... למחרת היא הודיעה למפקד שלה שהיא יורדת מטיסות. זהו, זה כאילו התקיף אותי שאני רואה רק את הדיסלנד של עזה, אז לפעמים הקשר בין המציאות והאומנות הוא לא כל כך ישיר כמו שחושבים, לא יודע, הוא מוזר, הוא לא ישיר, ואין לנו דרכים להבין אותו, אבל זה ממש ריגשתי עד מאוד. לא נעים, רודי פה, אבל אחרי זה ציירתי את הדבר הזה, היו לי ילדים, ואיכשהו הגעתי, כאילו נסחפתי כבר לפופ ארט, אמרתי, וואו, רעיון גדול לשלב את המשחקים של הלגו עם דקיריקו, שגם המורה שלי, פיליפ גסטון, מאוד העריץ אותו, והעריך אותו, ולימד אותנו לאהוב את דקיריקו, שזה לא פשוט לאהוב את דקיריקו, ואני באמת אוהב את דקיריקו, אמרתי, נעשה משהו כזה, כאילו, בין משחק ילדים, זה הייתה מלחמת לבנון, זה השפיע עליי מאוד המלחמה הזאת, אז כאילו גם איזה סיפור קצת על הקשר בין ההנאה, היינו בג'וניה, היה שם כולם עם סירות, והחיים נמשכו כרגיל, שרוצחים והורגים, ופשוט נורא מפציצים את בירות כל הזמן. אז זה היה משהו כזה, בין זה שהיו לי ילדים, קיצור, גלי רבינט לא רצה להציג את זה, והייתי צריך לחטט את הרגליים למצוא. מקום אחר, מזלי גלריה גורדון הציג את זה, על מאז אני כאילו כל הקריירה שלי רק הייתה, היא רק בירידה, מי הדבר הזה. ואמרתי לעצמי שאני דווקא די רוצה, זה אחד, אם יש סדרה של ציורים שהייתי רוצה לחזור על זה, זה זה, והתמזל מזלי, אני לא התמזל, אבל עשיתי ספר רומן גרפי, שפה הנכד משחק עם הסבא, בלגו, והסבא דרך הלגו מסביר לו מה קרה בגטו. אז אחרי זה, הייתה הצגה של החן על זה, אז נראה פה קטע קטן. סבא, מה אתה בונה? אתה רואה, זה אזור צער עם רחובות מאוד צפופים. זה הגטו. הגרמנים הקיפו אותו בגדר, הקימו שער, והציבו חיילים עם נשק. וככה הם מפרוץ לגטו. אין לנו הרבה זמן, אז נפסיק. אבל זה משהו שחזר אליי, וכל הזמן רציתי, ואני ממש שמח על האפשרות שבאמת חזרתי ללגו, למרות שהוא באמת גדע את הקריירה שלי כאומן. עכשיו, אחרי הלגו, היה איזה שלב שכאילו הם מסתכלים, הלגו הקטנים האלה מסתכלים על איזה פוסטרים גדולים, ואמרתי, נעשה בדיוק הפוך. אנשים מסתכלים על פוסטרים גדולים, זה חלף עם הרוח. אני רק פשוט רוצה להגיע לדבר הזה שמהפוסטרים הגדולים האלה ציירתי, זאת אשתי במקרה, אבל ציירתי נשים, שתי נשים אמיתיות, אבל בצורה של פוסטר. ואז הגעתי למין הרגשה שזה נמאס לי מכל ההמצאות האלה. כל הפופ הארט הזה, והרישום שדרכו הגעתי לפורטרטים האלה, שרשמתי ממש מול בן אדם, אמרתי, וואו, צריך לחזור לבייסיק, פשוט לעמוד מול החיים, אחד על אחד, ולצייר אותם, די, בלי כל הדבר הזה של להיות אומן מודרני או משהו. זה פשוט החליא אותי. ולא, כאילו, ואז הלכתי לדבר הזה, ואני מתקרב ל... מה?
כן, הנה, עכשיו בוחרת הקבוצה שהגעתי לצייר בטבע, זהו. אז אמרתי, אוקיי, fuck you all, באמת, אמרתי, די, נמאס לי מכל, מכל התרבות הזאת של הדיבור ושל כל הזה, אני אעשה את המעשה שאני ידעתי כבר בתקופה הזאת, הייתי כבר די מעורה, שידעתי שאם אני עושה את זה, אני מכריז על עצמי שאני יוצא לגלות מעולם הציור הישראלי. כי זה הסוף שלי, ברור, לגמרי, כן? עוד ישראל הירשברג לא היה בעולם, אבל היה ברור, זה הסוף שלי. אני הולך לצייר בטבע אחד על אחד, פשוט לוקח כאן עם צבעים, עומד מול הטבע. אז הסדרה הראשונה, זה באמת סדרה גדולה, אולי הסדרה הכי גדולה שלי, ציורים בירושלים. וגם לצייר את ירושלים, נוסף לכל, לא רק לצייר את הטבע, אלא לצייר את ירושלים, באמת אסור, כאילו כל האיסורים הכי גדולים, הלכתי עליהם בדעה צלולה, כאילו דעה צלולה להתאבד. זהו, זה מה שיצא, זה הציורים של ירושלים. ובזה אני, כמה יש לי עוד, רודי? כמה, שתי דקות, אני רק אראה את קצת סדרה של ציורים, ואגיד איזה מילה וחצי, פשוט חשבתי שאני אראה, כן, אני רוצה, אני אגיד מילה וחצי על הנושא של התבוננות מול הטבע, וציור שהוא מושפע מהטבע, וצבע ורישום. יש דבר מאוד מאוד חשוב של הציור מול הטבע בנושא ההתבוננות, שאדם לומד ומלמד את עצמו להתבונן. אני חושב שזה דבר ממש חשוב בתרבות בכלל, ובתרבות של צייר מאוד מאוד חשוב, היכולת להתבונן, להתבונן, פשוט להתבונן. נגיד, כן מוכשר לצייר, לא מוכשר לצייר, אבל לדעת להתבונן זה דבר מאוד מאוד חשוב, זה מין תרבות שאנחנו כאנשים מערביים שרוצים רק להביע את עצמנו ולדבר על עצמנו ולהציג את עצמנו ותמיד אנחנו חשובים, הנושא של התבוננות הוא קודם מלמד אותך שאתה לא כל כך חשוב, כאילו להצניע את האני פנימה ולתת יותר לעולם לדבר ולדעת להסתכל על העולם. בעיניי זה רגע מכונן, חשוב, ואני חושב שהרישום, הרישום כחלק של תרבות הציור הוא ממש נשכח, וזה ממש חשוב לאדם מצייר, בכלל לבן אדם, לאדם מצייר לרשום, פשוט לרשום. זה משהו מנקה, זה עושה עבודה פנימית מעניינת, נכונה. זהו, אני מסיים, אבל הדבר הזה פשוט, עמדתי פה במקום הזה על יד אלוני אבא, על זה באלוני אבא, ורשמתי, ואז איזה ילד בן 8 או 10, יושב ככה על ידי, מסתכל כל הזמן איך אני מצייר, ואומר לי, זה הציור הכי טוב שעשית בחיים שלך.